Nakitulog ako dito sa aking kaibigan dahil kagabi nag-birthday yung isa niyang kaibigan din. Bali kaibigan ko na rin. Hindi ako ay nakisali sa kasayahan. Konting inuman. Sila ang namanguwain. Kainan, kwentuhan, tawanan. Yung mga malambuhay ng mga OFWs. Kailangan nating tumawa pa minsan. Boker Tob. Sharon. Charle Bakes le Kamasyo. Akaray ani halaktis yam ani mi bakeset. Charlo kakat ha. לא, אין שקיות חלב. אין. זה בבוקר יש אוכל. אין שקיות חלב יותר. כן? אין, אף אחד. לא, כי היום יום שני, כן? לא מקבלים יותר. אין שקיות חלב. בבוקר יש כל יום ארוחת בוקר. יודעים את זה. לא יודעתי זה. כן, אין שקיות חלב. ממתי זה? מאתמול. ביום ראשון התחלנו. אבל הם יודעים את זה כבר לפני שבוע. לא, כי לפני שבוע קיבלתי, כן? לפני שבוע כן, השבוע הזה כבר לא. אז כל אחד צריך לקנות עכשיו חלב. כן. ומי שרוצה בבוקר לבוא אוכל, ב7:30 עד אוכל בבוקר. לא ידענו, גם ריה לא יודעת זה. כולם יודעים, לא, הם לא יודעים מאמי. היא ביקשתי אותי, אני ישנתי אצלך, אני גמרתי עבודה אצל אסתי, אז אין לנו חלב, אז היא אמרה לי... לא, אז צריך לקנות, אין... טוב, אז בטוב יש לי עוד קג'ם. אז בסדר, עכשיו... תגידי לה, כי אין יותר זה. הכל, אפילו היוגרט, אין. יש בבוקר יוגורט, אבל צריך לבוא לקחת, אם לא באים 8:30 זהו, אין. ובערב. לוקחת רק אחד, זה. אחד למטפלת, אחד לבעל... שניים כל יום. כן, יש בבוקר, יש בערב. למה, מה קרה? למה עכשיו ככה? אין, זה הכי טוב. יבואו בבוקר גם יאכלו. לא, למה? כי אסתי היא לא אוכלת בבוקר, אבל היא רק שותה קפה. גם אני ככה. בגלל זה קשוב לנו החלב. אז לקנות. למה? חשבתי כל... חסר כסף עכשיו? לא, פשוט זהו, נגמר קורונה, נגמר מלחמות, נגמר זה. לא, זה היה כמה שנים ככה. כן, בגלל מאז שהתחילה קורונה. טוב, אז טוב. זה טוב, אני יודעתי עכשיו, אני להגיד להם. תודה. Wala na raw libre ngayong gatas at yogurt. Hindi ko alam. Yung dati libreng mga gatas at yogurt linggo-linggo. Ay, beseder. Anilak lukakat masyo at sel Camila. Hindi na raw libre ngayon ang gatas. Dati ay weekly, may dalawang Tetra Pak karton ng gatas. Saka iba't ibang yogurt. Wala na raw ngayong libre. Pupunta na lang daw doon sa umaga at kukuha ng tig-isang yogurt. Isa sa caregiver, isa sa matanda. Tuwing umaga, alas 8, naku po, ay tulog pa yung alaga ko noon. Nandito na ako. Kukunin natin ang ating sweldo na naipangutang ko na. Kailangan nakasombrero talaga ang init. O diba, pogi ako ngayon dahil sa aking bagong gupit. Kalahati ang pinaputol ko. Dati hanggang dito yan. Ayan na. Madali namang humaba mo pagka winter. Ito tayo. Camila. Camila. Shalom, Boker Tob. Wala, nasa CR siguro. Boker Tob.
קמילה יצאת. בסדר, מאמי, הכל בסדר, איך אתם? וואי, מונה.